הכפפות שלי אצלך? זה מהבית. זה עכשיו הבאת. זה מה שאני הבאתי. הירוקות האלה, אני בנסיעה, אני אומר לכם... לא, אלה שלי עכשיו, נכון? איפה שלך מהבית? לא הבאת אותם? הבנת? הרבה גז, לא לפחד. כל החוכמה זה הרבה גז. אין לי בעיה להיות יותר נקיות. אין פה עוד עליות? לא, אבל של ליאור יעלה רציתי. לא ליאור, אתה רוצה לעלות העלייה? טוב, שירה, את זוכרת איך נוסעים? ליאור, תסביר לה רגע. נוני, אתה היום גם לומד על זה, בסדר? למה, אתה לא רוצה? למה לא דלק? דלק יש לו כוח.